טוב, אז שלום לכולם. שמי אגר, אני מהנדסת אפליקציה בחברת סיסטמטיקס. אז כמה דברים לפני שנתחיל, מאחר ואנחנו בוובינר ואני מדברת ברצף, אתם מוזמנים לשאול שאלות ב-Q&A, ואני אתייחס לשאלות בסוף הוובינר. הוובינר מוקלט ויעלה לאתר שלנו של סיסטמטיקס בימים הקרובים. קישור המצגת נמצא עכשיו בצ'ק, אז אתם ממש מוזמנים להוריד את זה, את המצגת וככה להיות איתי במהלך הוובינר. גם לדמו שאני אציג במהלך הוובינר, יש קישור בסוף המצגת, כך שתוכלו להתנסות בעצמכם. אז היום אנחנו נדבר על משתנים סימבוליים, אז אולי חלקכם שמעתם על משתנים סימבוליים, ויצא לכם אפילו להשתמש פה ושם. אני מקווה לחדש לכם בוובינר הקרוב, כי למשתנים הסימבוליים הרבה מאוד יכולות נוחות, המקלות על דרך השימוש בכל הקשור לפתירת משוואות דרך המטלאב. אז מטלאב בראשיתה התחילה כפלטפורמה מיועדת למהנדסים ומאפשרת ביצוע חישובים מתמטיים של מטריצות ווקטורים בצורה שהיא נוחה ואינטואיטיבית למשתמש. אז באמת אחד מהכלים שמאפשרים לנו פתירת משוואות בצורה שהיא נוחה ואינטואיטיבית זה הסימבוליק מאץ' טולבוקס. הצורה הכי טובה להמחיש את היתרון הבולט של המשתנים הסימבוליים היא ביור המופיע פה לפנינו. אז הרעיון הבסיסי שעומד מאחורי השימוש במשתנים הסימבוליים הוא שהתצורה של המשוואה ממש נשארת כפי שהיא, ואפשר להגביל את הצורה בה אנחנו כותבים במחברת לתצורה בה אנחנו כותבים בתוך סקריפט המטלאב שלנו. ועכשיו אציג לכם המחשה קצרה על איך אנחנו מגדירים משוואה על ידי משתנים סימבוליים. אז בצדו הימיני של הביטוי אנחנו מגדירים את המשוואה עצמה, וכותבים אותה ממש כמו שהיינו כותבים אותה במחברת, כאשר בין שני צידי המשוואה מפרידים שני אופרטורי השווה. בצד שמאל נשמור את המשוואה, וזאת על ידי אופרטור שווה אחד בלבד. אז למי מאיתנו שלא מכיר את המשתנים הסימבוליים, בנוסף לעובדה שהם נוחים לעבודה מבחינת פשטות הכתיבה, יכול להיות שעכשיו עולה בדעתכם למה שלא נפתור את המשוואה שלפנינו בצורה נומרית. אז כמובן שניתן לחשב את המשוואה הבאה בצורה נומרית, כך שהתוצאה שתתקבל באמת תצא כווקטור, כמו שאנחנו רואים פה בציור. עבור משתנים סימבוליים, התוצאה המתקבלת היא ביטוי, ולא משוואה. אז אנחנו תכף נראה למה זה טוב לנו. אז אני רק אדגיש, פה אנחנו רואים מצד שמאל את המשתנים בצורה נומרית, בצורה וקטורית, ופה אנחנו מקבלים עבור משתנים סימבוליים ביטוי ומשוואה המייצגת לנו את אותה משוואה. אז עבור משוואות סימבוליות אנחנו באמת נקבל, כמו שראינו, ביטוי כללי, שניתן לחשוב עבור תנאי התחלה משתנים וערכים משתנים, כאשר עבור פתרון נומרי מחשבים פתרון עבור תנאים ספציפיים. יתרון נוסף זה העובדה שבקבלת ביטוי כללי ניתן לראות את המשוואה והפתרון שמתאר את התהליך והתנהגות המערכת. כך נוכל להסיק מסקנות על התנהגות המערכת, מה שקשה מאוד להסיק כאשר אנחנו מסתכלים על ערכים נומריים של משוואה. אז קצת חזרה על מה שכבר אמרתי, אבל השימוש במשתנים סימבוליים הוא פשוט ואינטואיטיבי ולא צריך להיות מתכנת מקצועי כדי להשתמש בהם. ומבחינת דיוק המשוואה, אפשר לשלוט על רמת הדיוק של המשוואה ולהגיע לרמות דיוק מאוד גבוהות. כך שמי שדיוק חשוב לו באלגוריתם שלו, כדאי לשקול להשתמש במשתנים הסימבוליים. אז על מנת להמחיש לכם יותר טוב על מה מדובר, אני אציג לכם דמו שממדל קופץ בנג'י על ידי משוואה המורכבת ממסה, קפיץ ומשכך. ובצורה כזאת נראה את היתרונות של השימוש במשתנים הסימבוליים. אני אעבור למטלאב. אז קפיצת בנג'י משתמשת בחוט אלסטי, רגע, אני אעלה לתמונה, ארוך המחובר לקפיץ. כאשר אדם קופץ, החוט מתרחב ונמתח, מעט את ירידתו של הקופץ. הקופץ מעט עד לעצירה, ואז חוזר אחורה כלפי מעלה, וכך מתנדנד מעלה ומטה, עד שהאנרגיה הקינטית מגיעה למצב של שיווי משקל. אז מודל פשוט המתאר את קפיצות הבנג'י, זה מודל של מסה, משכך וקפיץ. הקופץ ממודל כמסה, חוט הבנג'י כקפית ופיזור האנרגיה כשיכוך עם מקדם שיכוך B. אז בואו נראה על מה מדובר. קודם כל, למי שלא מכיר ומי שלא היה בוובינרים הקודמים שלנו,
אז אתם רואים שמדובר פה באיזשהו סקריפט שהוא לא כל כך רגיל. יש פה תמונות, יש פה הסברים, בהמשך נראה גם משוואות. אני אציג, פה אנחנו גם רואים משוואות שאוספנו לסקריפט. הסקריפט הזה מסתיים בסיומת MLX ונקרא Live Script. את הסקריפט אפשר לפתוח תחת ה-Home ו-New Live Script, ובאמת אתם יכולים ככה ליצור סקריפטים שלכם, מאוד נוח ומאוד ויזואלי. אז בואו נתחיל. תחילה אנחנו מגדירים את המשתנים הסימבוליים על ידי פונקציית Sims. מגדירים Y, B, K, M ו-G. כאשר אנחנו רואים פה ב-Workspace שממש נוצרנו אובייקט מסוג Sim. לאחר מכן אנחנו מגדירים את U כ-Sim Unit. זה בעצם משתנה שהוא Symbolic Unit Collection ומכיל את כלל היחידות של המשתנים הסימבוליים. אנחנו נעזר בו בהמשך על מנת להגדיר יחידות למשתנים הסימבוליים. לאחר מכן נשתמש בפונקציית Assume. פונקציה המבצעת הנחות לגבי משתנים במערכת שלנו. אז לגבי Y אני הנחתי שהמשתנה הוא ממשי, ולגבי B, K, M ו-G הנחתי שהמשתנים הם חיובים. לאחר מכן אני ממדלת את המשוואה שלפנינו בצורה הבאה. אז כפי שקודם הסברתי, בצד ימין אנחנו ממש מגדירים את המשוואה על ידי שווה שווה, ובצד שמאל אנחנו מכניסים את אותו ביטוי לתוך המשתנה Bungee Equation, על ידי שווה 1. כאשר y tagים אנחנו מגדירים על ידי פונקציית diff, גם y tag, וכך בעצם אנחנו יכולים להגדיר משוואות דיפרנציאליות באמצעות משתנים סימבוליים. זו התוצאה שמתקבלת עבור המשוואה הזאת. אנחנו רואים שאנחנו ממש מקבלים ביטוי עבור משתנים סימבוליים, ולא איזשהו וקטור נומרי. אנחנו מגדירים שני תנאי ההתחלה למשוואה, משוואה מסדר שני, IC שווה 0, ו-IC 2 גם שווה 0, ופותרים את המשוואה על ידי פונקציית dissolve. ל-dissolve אנחנו מכניסים את המשוואה שלנו ואת תנאי ההתחלה. אנחנו שומרים את המשוואה בתוך ysolve. וככה זה הפתרון של המשוואה, ככה הוא נראה. על ידי פונקציית subs אנחנו מזינים את כל הערכים של b, k, m, g ו-t, כאשר אנחנו רואים שהתוצאה יוצאת עם יחידות. למה? אנחנו רואים שאת b הגדרנו כ-8, וכפול היחידות שלו, על ידי שימוש בפונקציית u, u נקודה מביא לי את אותם יחידות שאני צריכה, באמת, המשתנים הסימבוליים יש המון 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 יחידות, כך שלא יחסר לכם, אז מבחינת B, אנחנו באמת הגדרתי אותו כניוטון, כפול סקנד, חלקי מטר, וגם ככה שאר היחידות. בסוף התקבל לי הביטוי הבא שלפנינו, עם יחידות. אבל בואו תסכימו איתי שהביטוי הזה הוא לא כל כך מפושט, ואני יכולה לפשט אותו בצורה שהיא יותר טובה. כלומר, להכניס את סיגמה 1 וסיגמה 2 לתוך הביטוי. אז אני אשתמש בפונקציית simplify, על מנת לפשט את אותו ביטוי. וכך אני מקבלת את הביטוי הבא, כאשר אני רואה שהיחידות במטרים, כמו שציפינו כרי, אני מחשבת את Y, ש-Y זה המיקום של אותו קופץ בנג'י. אני בודקת את היחידות על ידי check units, כאשר 1 אומר שהיחידות טובות, 0 אומר שיש בעיה ביחידות. אל תדאגו, המטלאב יתריע לכם כאשר יש בעיה ביחידות, וכך אתם תצטרכו בעצם לוודא את עצמכם ולבדוק את עצמכם בנוגע ליחידות. ובסוף אני מציגה גרף של אותו קופץ בנג'י על ידי פונקציית fplot, פונקציה ייחודית למשתנים הסימבוליים. אז אני אעבור חזרה למצגת. אז נסכם את הדוגמה עם הסבר על כמה פונקציות מרכזיות שמסייעות בתהליך פתירת משוואות, כאשר מדובר בשימוש במשתנים הסימבוליים. על ידי פונקציית solve נפתור את המשוואה, כך בתוך הפונקציה אנחנו נציין את הערך שאותו אנחנו מחפשים, את הערך x, ואנחנו למעלה מגדירים באמת את המשוואה. אני אזכיר שיש לכם את האפשרות להזין יחידות ולעשות המרה שלהן, במקרה בו היחידות לא יהיו תואמות, תקבלו שגיאה.
אז כאן אנחנו רואים שהגדרתי עוד פעם את U כסים יוניט, את D המרחק במיילים, את T בשעות, ו-V בצורה אוטומטית מקבל את היחידות מ-D ומ-T. אם אנחנו רואים פה את התשובה. אנחנו רואים פה את התשובה. אנחנו גם יכולים לעשות המרה של יחידות על ידי הפונקציה unit convert, ובצורה כזאת באמת להמיר מיחידה אחת ליחידה אחרת. משהו שלא דיברתי עליו עד כה זה האפשרות לבנות פונקציות באמצעות משתנים סימבוליים, כמו במקרה המוצג פה. אז יש לי איזושהי פונקציה שמגדירה שטח של מעגל, פאי R בריבוע, אני מזינה לתוכה את המספר 3 ומקבלת את הערך 9 פאי. אני יכולה גם להזין לתוך המשוואה ביטוי, פרמטרים, ולא מספר נומרי. כמו למשל הדוגמה פה לפנינו, אני מזינה 5y בריבוע, וכך אני מקבלת 25y ברביעית ועוד 4. וכמובן, אנחנו גם יכולים לפתור משוואות דיפרנציאליות, כמו שהראינו, באמצעות פונקציה דיף, לחשב דיפרנציאל ולחשב אינטגרל. אז על ידי פונקציה דיף אנחנו באמת מחשבים את הדיפרנציאל, ועל ידי פונקציית אינט מחשבים את האינטגרל. את המשתנים הסימבוליים ניתן להציג בגרף דו או תלת מימדי, כאשר בגרף דו מימדי יש לנו את הפונקציות הבאות, את f plot, כאשר מדובר במשוואה התלויה במשתנה אחד, את f implicit, כאשר מדובר במשוואה התלויה בשני משתנים, ו-f contour מציג את קווי הקונטור. פונקציות תואמות זה f plot 3, באמת תואם ל-3D, יש לי את ה-f plot 3, f implicit 3 ו-f self, במקרה שמדובר במשטחים. אז יש פונקציות רבות וגם פונקציות ויזואליזציה רבות שאני לא ציינתי פה, אבל באמת הכל אפשר למצוא בדוקומנטציה, ואני הוספתי ככה בסוף המצגת קישור גם לדוקומנטציה. אז אני הצגתי לכם מגוון רחב של פונקציות שאפשר להיעזר בהם כאשר משתמשים במשתנים הסימבוליים. אבל מה אם אני אגיד לכם שאפשר לנתח וליישם את הפונקציות בצורה קלה ואינטראקטיבית? אז בגרסת 2020 החדשה יש Tasks ב-Live Editor שמאפשר לבצע פעולות על המשוואות בצורה אינטראקטיבית לחלוטין מבלי לכתוב אפילו לא שורת קוד אחת. אז בואו נראה את זה. נפתח שוב את המטלאב. בתוך ה-Live Editor יש לי את כפתור הטאסק, אני פותחת אותו ואני רואה הרבה מאוד טאסקים אפשריים. מה שרלוונטי אלינו זה הטאסקים של הסימבוליק מט פה למטה. אז יש לי שני טאסקים, טאסק של סולב, שבעצם עוזר לי לפתור את המשוואה, וטאסק של סימפליפיי, שעוזר לי לפשט את המשוואה. אז אני אתחיל להסביר על הטאסקים של סולב, על האפשרויות שיש שם, ולאחר מכן אני אסביר על הטאסקים שקיימים בסימפליפיי. אז אני מריצה פה את הסקשן, יש לי פה משוואה של סינוס X ועוד קוסינוס X שווה 0. ויש לי כאן איזושהי הנחה ש-X גדול מפאי חלקי 2. בתוך הטאסק, שאני מזכירה, אני פותחת אותו בתוך ה-Live Editor Task ו-Solve, ב-Equation אני בוחרת את המשוואה הרצויה, ב-Variables at X, את המשתנה הרצוי, וכאן אני ממש רואה את התוצאה. אני רואה שהתוצאה שהתקבלה זה כש-x שווה פאי k פחות פאי חלקי 4, זה הפתרון שלי עבור כל k שהוא גדול שווה 1. אבל מה אם אני רוצה לבדוק מהם התנאים כאשר אין לי פה את ההנחה הזאת ש-x גדול מפאי חלקי 2? אז יש לי אפשרות ללחוץ על v ב-ignore properties, ובצורה כזאת אני מקבלת את המשוואה ללא את ההנחה. אז כאן אני בעצם רואה שעבור כל K הפתרון הזה מתקיים. אופציה נוספת שיש לי בטאסקים, זה עבור המשוואה שיש לי פה, X בשלישית פחות 2X בריבוע ועוד Y שווה 0, אז אני אמורה לקבל 3 פתרונות. אז אני בעצם רואה פה את הפתרונות שלי, אבל לא בצורה שהיא מפורשת. אז על ידי לחיצה על Expand All Roots, אני רואה את שלושת הפתרונות בצורה שהיא מפורשת ונוחה להבנה.
עבור מערכת של משוואות, המערכת שמופיעה לי פה, אני מזינה אותה לתוך המטלאב, זה System Equations, כשהמשתנים הם X ו-Y, ואני מקבלת שלוש תוצאות. במידה ואני רוצה לראות רק את התוצאות הממשיות, אני יכולה לבחור Return Real Solutions, ובצורה כזאת לראות רק את התוצאות הממשיות. אז עד כאן הטאסק של הסולב, שעוד מסייע לנו לפתור את המשוואות. אני כמובן לא עברתי פה על כל האפשרויות וכל הפרמטרים, אז אתם יכולים להתנסות בעצמכם. יש את הכל הכל בדוקומנטציה של מטלאב, וגם את הדוגמה הספציפית הזאת. אז אולי אתם שואלים, אוקיי, יש לי פה טאסק, אבל מה אני עושה עם זה בפועל? אז אני יכולה להמיר את כל מה שכתבתי עכשיו לקוד קרי, ולבצע איזושהי אוטומציה לתהליך. אז על ידי שלוש נקודות פה שנמצאות בטאסק, convert task to editable code, אני ממש יוצרת קוד מכל הטאסק הזה וכל המשימות שאני עושה בתוך הטאסק, וככה באמת יכולה עכשיו להשתמש בו בתוך האלגוריתם שלי. אז בואו נעבור לטאסק השני, לטאסק שמפשט לי את המשוואות. אז יש לי את המשוואה הבאה שמופיעה לי פה, ובצורה שהיא קצת יותר מפורשת אפילו פה. אני מזינה אותה, ואני רוצה לפשט אותה. אז אני לוחצת על מתודה של simplify, ו-effort של מינימום. כעת אני רואה שאני מקבלת ביטוי שהוא קצת יותר מפושט. אבל מה אם אני רוצה לפשט אותו אפילו עוד יותר? אז אני יכולה לכתוב effort medium, ולראות שהביטוי הזה שווה לטנגנט X. עוד אפשרויות שיש לי פה בטאסק של הסימפליפיי. אז יש לי פה את הביטוי הזה, הביטוי הבא, וכשאני לוחצת על מתודה של expand, אני ממש רואה את הביטוי בצורה שהיא מורחבת, וזה יכול לעזור לי, ובאמת ככה אני יכולה למצוא שורשים יותר בקלות, לעשות טרנספורמציות למיניהם. אני מריצה את expression 3, ששווה לטנגנט X, ואני יכולה גם לשכתב אותו על ידי מתודה של rewrite. אז נגיד ואני משכתבת אותו על ידי סינוסים, אני מקבלת את הביטוי הבא שלפנינו. אני יכולה לעשות את זה עם הרבה מאוד פונקציות שמופיעות לי פה, נגיד נבחר בקוסינוס, אז אנחנו נקבל סינוס חלקי קוסינוס ועוד. אז עד כאן כל החלק של הטאסקים, אני מקווה ככה שהשכלתם ולמדתם. ובואו נסכם את הוובינר. אז מה ראינו פה? ראינו באמת שהשימוש במשתנים הסימבוליים זה משהו שהוא לא, הוא די טריוויאלי והוא די פשוט, ואפילו באמצעות הטאסקים אנחנו אפילו יכולים להפוך את התהליך הזה לאפילו יותר פשוט. התהליך הזה באמת, יש המון המון פונקציות שתומכות בתוך הטולבוקס הזה, אני לא ציינתי פה את כולם, ואז באמת אפשר להיכנס לדוקומנטציה וככה להסתכל, יש הרבה מאוד אפשרויות והרבה מאוד פונקציות שאפשר ליישם. ולסיכום, באמת דיברנו על הטאסקים שקיימים, שזה משהו שהוא מאוד נחמד, שנמצא בגרסה חדשה של 2020A, שאתם יכולים ככה להיעזר בזה, גם אם אתם לא זוכרים את כל הפונקציות שקיימות. וכאן אני הוספתי לכם קישור לאותו טולבוקס, אתם ממש מוזמנים להתרשם ולהיכנס ולהסתכל על הדוגמאות. ועוד מידע שאני רוצה לשתף אתכם, אז יש לנו פה את האתר של MathWorks, לא כולם מודעים אליו, זה אתר ממש שופע ועשיר. יש את האתר שלנו של Systematics, את הבלוג, אנחנו מעדכנים בלוגים מדי פעם, ואתם באמת מוזמנים להסתכל, יש שם בלוגים שהם מאוד מקצועיים, ואפילו בלוגים של מה חדש בגרסאות החדשות, ממש מומלץ ככה להתבונן בזה ולהתרשם. לגבי איבנטים ווובינרים, אז באמת בשבועות הקרובים אנחנו מתכננים וובינרים ממש יומיים, אז אתם מוזמנים להירשם לוובינרים וללמוד על כל מיני נושאים שמעניינים אתכם, נושאים ספציפיים, באמת בהמון נושאים, אם זה עיבוד תמונה, machine learning, עיבוד אות, simulink ועוד. וגם למטוורקס יש וובינרים, אז חלקכם או חלק מהאנשים באמת לא יודעים שיש למטוורקס וובינרים שהם חינמים לחלוטין,
וכל מיני סמינרים למיניהם, אתם מוזמנים גם כן להירשם ולהתרשם. לגבי הסופורט שלנו, אז אתם מוזמנים ככה להיכנס גם לאתר שלנו ולפתוח קריאות תמיכה, וגם בטלפון, לכל מי שבהחזקה ויש לו שאלות אלינו, אנחנו נשמח לענות לכם. את הדמו אפשר להוריד פה, בקישור הבא שמוציין פה, את המצגת שלחנו בצ'אט. וזהו, אני עכשיו אשמח ככה לראות את השאלות שלכם.